עולים לקומה השנייה. זה המקלחת. הוא נתון מפרשם. מיכלים. $1,000,000. לברם מונג'ו. מונג'ו, מבינה. מה עולה? אינג'ו, מומחי לך. אני לא מפורשם. הוא נתון מפורשם. מה נעמי? נחרים. מה נדלה מסם? היא עוד גרפתם. אז אינג'ו, צובל קני? אינג'ו, חובה. אינג'ו, מערבולה. חיילי מערבולה, אינג'ו. מפה אתם רואים פעל, קרמית, אין דברים כאלה, תסתכלי. וואו, איזה בתים מסביב.